יוסי, דחוף לך להיות שם? אפשר להוביל אותך קצת למטה? אפשר לך לקרוא ככה? מה זה למטה? לסוף? לא למטה. קצת לסוף. כמה? זה קצת חשוב לי, אני מדבר עם ארז. דלק, כמה זמן נדבר עליו? מה קצת? כמה מופיעים? מה לבדוק עם ארז? מה זה, להוריד 1-2 או... אבל למה אתה מפריע לו על הראש? הוא קורא כן. פוסט חשוב. בסדר, 1-2. הוא גונן על הפוסט שלי. לא הבנתי מה אתה מדבר עם ארז. וזה פשוט חשבת. יש מישהו שבא לראות אותי. נכון, טוב, תשאר איפה שאתה. אז תקרא לצח רוקח, צח יקרא לי, דניאל, אתה סוגר נשמה שלי, טוב יפה שלי? לא. תראה מה עשו לנו, נו מה? מה? אחי, אני לפניך באחד, מה? אתה אומר לי יפה שלי, אני לא רוצה, מה שאתה רוצה להיות שני, אחרי כך יפה שלי סוגר יפה שלי. חכה, יפה שלי, בוא תשמע רגע. יפה שלי, אתה צריך לי... נו מה? בסדר, אחי. יפה שלי, כפר הנשמה, החמוד שלי, אני רוצה ללוף מפה, ומה סיגמר? כן? לא, יפה, אני מגיע... שוחמי, אתה סוגר, תגיד לשכתר שהוא קורא לדניאל, דניאל בוא תעלה עכשיו. למה אני סוגר? אין, דניאל אחי לא יפה שלי. עכשיו כולם מצפונים עליי, אני מוכן גם עכשיו וגם סוגר, זה מה שאני מוכן. תזכור, אני רוצה גם לקרוא וגם לראות אותך, מה ההגיע? דניאל. אני סוגר, אבל לא היה. לא, דניאל, צריך לכבד. גם אני אוהב את ה... מה? אחי. מה? לא, די, עשית לי כבר פעם שעברת מצפון, היה לי את ההופעה הכי גרועה בעולם, לא רוצה. מה אתה מזיין את המוח, אחי? הפצצת פה, נתת מתי לאחרונה אף הופעה גרועה, זה היה מוח. למי? לדניאל, אין לו. סתם מבלבל את המוח. די, לא בא לי. בוא נו, בזמן הזה אני אתן לכולם פה לקרוא את הפוסט, יאללה, נו. לא בא לי לסגור. טוב. אז מי יסגור? יפה שלי. די, אין לי כוח לכולם, אחי, מיליון אנשים מחכות, זה העונש של החיים שלי. חכה לכולם, חכה בתור לאוטובוס, אחי, כל החיים שלי אני אוהב להיות ראשון ולעוף. קיצור, אתה סוגר סטיל בחדר האמנים הזה, אתה יודע, מספיק הייתי בכנא. לא, לא, הכל בסדר, הכל יפה שאני אוהב אותה ואני מודה לה שבאת במזג האוויר הזיעי הזה והגעת לזה. מעניין זוגיות, חבר בעל אמר, תשמע, זוגיות זה לא פיקניק, זוגיות זה לא... תגידו לי, מתי פיקניק הפך להיות אידיאל ששווה לשאוף אליו? אני חושב שבנקים קרויים על שמות של אנשים שדופקים אותם בכסף? פועלים, אוצר החייל. בואו נדבר על פורנו? אני חושב שכדי כלל לכולנו יש קצת טיפה מגעיל וסוטה, אני יכול להראות לכם. רק גברים יעשו סדרה שאתה מסכן את החיים שלך בשביל צחוקים. נכון, כל פרק של ג'קס מתחיל באיזה פעלול מטורף ולא הגיוני, זה כזה אני ג'וי נוקסוויל ואני הולך לעשות ברית מילה לשואו. מה יהיה בג'קס של בנות? מה הן יכולות לעשות? היי, אני דנה ואני הולכת לנהוג על הילוכים. אגיד לך מה, שיטה טובה באמת בקיץ, מתקות. כי זה אטרקציה, אתה בא למישהי מתקות, לא צריך יותר מדי וזה כיף, אתה לוקח, תמיד הייתי בא עם מישהו שנראה טוב, לוקח איתה מתקות, משחקים מתקות, גם אם היא לא יודעת לשחק, לא אכפת לי. נותנת לה כדורים קלים, קושר לה כדור עם חוט, העיקר כאילו להמשיך לשחק איתה, לא אכפת לי. מעיפה את הכדורים לטיזינמו, אני רץ כמו איזה כלבלן, מביא את הכדור מכל חור. כמו מזימה של השטן, כאילו השטן שלח פה את כל הכוסף להחטיא את כל הגברים הצדיקים של תל אביב. קהל עייף, אתה צריך ואז נראה מי מוחא כפיים. בטירוף כבר איזה כמה שנים. אני כאילו לא לומד בזה ואני כאילו... וזה קשה. טוב, איבדתי את זה לגמרי. מה אתה לא מבין בלא? את הלמד? את הוו? למה היא לא מקשיבה? כי נקרא למצחוק בדבר השני. לעשות, הולכים לארומה וכאלה? אז תמיד שואלים אותי איך קוראים לך, קטע שאני אוהב לעשות, שואלים אותי איך קוראים לך, אני אומר אבא. כמו אבא אבן וכאלה. עכשיו למה זה מצחיק? כי אני לא בא לקחת את ההזמנה, עד שהמלצרית כמו מסכנה כזה. אבא? איפה אבא? אבא? לחיים. אחי, נגיד, רמת האינטליגנציה שלי הכי נמוכה לא מכולם, אבל עדיין אף אחד לא הבין עכשיו. תודה רבה לכם, חבר'ה, תודה רבה.